אהלן, וברוכים הבאים לסיום של סדנת שלופטה מספר 8. החברים שלכם כאן עבדו סמסטר שלם, קשה מאוד, 10 מפגשים, והיום הם בעצם באו להראות לכם קצת על מה הם עבדו. כולם פה היו בהופעת אימפרוביזציה, או שיש פה מישהו שלא ידע ולא יודע מה זה? לא יודעים, כן, חלק פה לא יודעים. אז בעצם כל מה שאנחנו עושים כאן היום נמצא על המקום למענכם, בשבילכם ובעזרתכם. מה זאת אומרת בעזרתכם? זאת אומרת שבמהלך ההופעה אנחנו נבקש מכם רעיונות לסצנות, מה שתזרקו אנחנו ניקח, אי אפשר הכל, אבל את הטובים ביותר אנחנו בהחלט ניקח, ופשוט נעשה עליהם סצנות. אז כדי קצת להתחמם, בואו נתחיל. בואו כל אחד, רק שיצג את השם הפרטי שלו, שאני אומר 3, 4 מאוד. בואו שכל אחד יצעק את השם משפחה שלו, 3, 4 ומאוד שכל אחד יצעק את השם של מי שמימינו, אם אתם לא יודעים את הזמן לשאול, מהר. 3, 4 יפה מאוד. אנחנו כבר כולם מכירים קצת יותר טוב. בואו ניתן דוגמה רגע, מה זאת אומרת בעזרתכם. למשל, תנו לי צבע שלא הייתם לובשים אף פעם, 3, 4 יפה מאוד. תנו לי סיבה לאחר, קדימה. רכבת, מה עוד? משהו עם הגרביים. עדה, נדרסת וכלב. יפה. כולם. רעיונות מצוינים ונהדרים. בואו נעשה את הדבר האחרון. תנו לי בבקשה שם של חברת תעופה שעדיין אין. אני רוצה גם השורה האחרונה, שם של חברת תעופה. נחתנו, יפה, שלופטה, עוד, כן. בהצלחה לנו, כן, עוד, בשורה האחרונה, זרקו. איך? הודיני, מצוין, וסוסי לי מהעיניים, זה קטלני. מלא איירליין. מה שאנחנו נצטרך מכם זה לעזור לחברים שלכם, לתת להם מלא אנרגיות. אז עכשיו במחיאות כפיים סוערות, קבלו אותה! אגב, אני לא אצטרך את עצמי, אני איתי הכהן, וזה מי שהנחה איתי, אלכס לימוביץ', ואנחנו למשחק הראשון שנשחק קוראים פריז-טאג. מה שאנחנו נראה פה סצנות כל פעם בין 2 מהשחקנים, וכל פעם שאחד מהשחקנים שלנו יצעק פריז, הסצנה תקפא, ואנחנו נחליף אותה לסצנה אחרת לגמרי. בשביל זה אני צריך שתיתנו לי מקום שלא הייתם רוצות. איך הן רוצות? להתעורר בו. כן, מקום שלא הייתם רוצים או רוצות. אוניברסיטה, יפה. קבר. חדר כושר. גן חיות, חדר כושר. אנחנו לא היינו רוצים להתעורר בחדר כושר, אולי אפילו יש בחדר כושר גם כן ממלאים. אנחנו נראה עכשיו פריז-טאג בהשראת חדר כושר. מה 16 שניות? 16 שניות אתה יכול להחזיק במהירות 12 קמ"ש? ככה אתה רוצה להתקבל לצבא? ככה? מה? איזה יום היום? תסתכל עליי יואבי, למה אתה משלם לי 180 שקל לשעה? שזה לא נורא הכי טוב! אם אני נמלה, אני מוכנה לצדד לקרקש אוכל. כן, אנחנו נסתדר. אבל אני רוצה לחפש את האוכל. הגב שלי כל כך כואב. אני אוהבת שאתה רוקד איתי ככה. זה כיף, אני לא מאמין. פריז! זהו, זה הגיע. אני לא מאמין. אני גם לא. אני אפילו להרים. פריז!
איפה הממיץ של הדבק? אני לא, רגע, אני עוד לא יודע. מוכנה? אנחנו מכוונים? אנחנו נראה במסות בברטה בשם אללה! פריד! ותמיד כשאנחנו מפנים אצבע מאשימה אחת לשני... פריד! אני רוצה שתגיד לי אבל. תשמע, ירון, אתה יודע כמה עברנו בחצי שנה האחרונה, אבל איך אני יכולה להגיד לך לא? אני ילד! פריד! שם החליפות האסלאמית اللاعب عليه حساب מה אתה כאן? אתה רוצה להגיד משהו אחרון למצלמה? זה השווה את זה. In the name of the Father. You are. פריד? אני אוציא את החרב הזו ואכתיר אותך! ואביר! ועכשיו כשאתה אביר, קח את החרב ולך תגן עליי. קוראים ניו צ'ויס. מה שיקרה בו זה ששתי רועי ואלה ישתפו בסצנה הבאה. מה שיקרה בסצנה זה שהם יבצעו סצנה וכל פעם שאני אתן נגיעה בפעמון הם יצטרכו להחליף את המשפט האחרון שהם אמרו במשפט אחר. לדוגמה, רועי, איך הגעת היום לאוניברסיטה? ברגל. באוטו? לא הכרתי בכלל. הבנתם? כל פעם להחליף את המשפט האחרון. אנחנו נראה ניו צ'ויס. אני צריך חבילת השראה. תנו לי חפץ. באוטומן. מבריק. מה גרפה? אנחנו נראה ניו צ'ויס בהשראה. חיים. כן, תלמה. אני לא יכולה עוד לעבוד על הגינה הזאת, היא עדיין נראית כמו ג'ונגל פראי ולא כמו זה שראינו כשהיינו בנפאל. וואי, תלמה, את זוכרת את נפאל? וואי, תלמה, את זוכרת את הודו? וואי, תלמה, את זוכרת ברכבת הערים האחרונה שעלינו עליה? כן. זה היה. וואו, זה היה מדהים. אני רוצה להדגים לך איך הרגשתי. אני רוצה לרדת. ככה אני הרגשתי, אני לא רוצה לחזור לשם. תלמה, אני זוכר. תלמה, נמאס לי מהדבר הזה, אני זוכר את המגפה. תלמה, אני לא רוצה לעשות את זה יותר. תלמה, תעשי את זה מהר, אי אפשר להמשיך ככה, אסור לנו, אתה יכולה להישבר לי פתאום, תלמה. אני ממש מנסה. מתי המנגינה הזאת שלנו תראה טוב, אהובי, מתי? תלמה, את לא תוותרי על זה לעולם, אני אומר לך, זה היעד שלנו, תלמה, אני לא נותן לך לוותר. כשקנינו את הבית הזה, הוא היה כל כך יפה. כשקנינו את הבית הזה, הוא נראה כמו קבר של מישהו. ממש מפחיד. ותראי לאיפה הגענו בזכות עבודה קשה. נכון. תראי מה זה, בזכות כל המגרפות והגריפות והדברים האלה, תראי לאיפה הגענו. אוקיי, אני הולכת להביא, כמו קצת הנשק שלנו, אני הולכת להביא אורות. אנחנו נתלום ככה ונרגיש כמו קריסמס, כמו הנוצרים. אני הולכת לשתול כל מיני פרחים באדמה בשביל שיהיה לנו נחמד. תלמה, זה הרעיון הכי טוב שלך? תלמה, זה רעיון אקסטראורדינרי, תלמה. תלמה, זה רעיון מזעזע, מה עובר לך בראש בכלל? מה קשור? אנחנו עכשיו קשור מנורות ואנחנו צריכים לעשות מגפה בכלל. אתה תמיד תוקף עליי. בוא נמשיך לגרוף, בסדר. מתישהו הגינה הזאת תראה. עוד היום, תלמה, הגינה הזאת תראה טוב. הגינה הזאת תראה טוב יותר כשאת תמותי.
בשבילו אני צריך את נדב ואת שירי. במשחק הבא, לפני תחילת ההופעה, חלק מכם כתבתם פתקים, ובמשחק הבא, שני השחקנים שלנו הולכים לשלב את הפתקים האלה כאילו שהם תכננו לומר אותם מראש בסצנה. בשביל זה אני צריך שתיתנו לי בבקשה מקום, איזשהו חדר שהייתם בו לאחרונה. צוללת. צוללת זה טוב, אתה משלוח אותה. כן. עוד. חדר גופות. אוקיי, זה טוב. תעשו את זה. אנחנו נהיה עכשיו פתקים בהשראת חדר דיסקציה. יהיה מסכות, רגע. אוקיי. מה קרה לו? מנחם, תקשיב, אני נראה לי פורשת מרפואה. אני לא יכולה להתמודד עם זה יותר. כן, זה קשה ששוכחים כל פעם איפה המסכות. צודקת, סימה. אוי, כן, אמרו, בגלל זה בצבא מתגלחים. זה מפריע נורא. בואי נפתח, אבל חייבים. תביא את הסכין משם. טוב, בואי נפתח. אף פעם לא מורידים להם את החולצות. מתאים לשים שיהיה כתוב על החולצות, זה לא חרטה, זה אמיתי. נכון, זה אמיתי. לימודי רפואה זה אמיתי, את יודעת? אז לא, רק אני תוכל. רגע, עכשיו אני פותח לו בטח הזה שנייה. תביא את המלקח. ראיתי בשיעור. אפלו הלב! אתה יודע מה המורה אמר לנו לזכור? שלמישהו עף הלב? חתול בצק לא רואה! הם רואים דרך הלב המתים האלה! אבל תראה מה הלב הזה גרם לי לחשוב? באתי, ראיתי, כבשתי, ואותך אני רוצה לכבוש! למשחק הבא קוראים פירמידה, ובשבילו יעלו השחקנים שישחקו פירמידה, והם מתן, נדב, שירי ובר! מה שיקרה בפירמידה זה שאנחנו נראה סצנה של שחקן אחד, ואז יצטרף עליו עוד שחקן, ואז תהיה סצנה חדשה לגמרי, עוד שחקן, 3 שחקנים עליו, סצנה חדשה, שחקן רביעי, סצנה חדשה, ואז הוא יצא, ואנחנו נחזור לסצנה 3, נחזור לסצנה של 2, נחזור לסצנה של 1, אם לא הבנתם, כל דבר, אתם תבינו, הכל טוב. בואו תיתנו לי בבקשה איזשהו מערכת יחסים. סטודנט לפרח. סטודנט לפרח. אוקיי, סטודנט. אנחנו ניקח את המילה פרח, והם יעשו איתם מה שהם רוצים. פירמידה בהשראה. הרבה פרחים יפים יש פה. תמיד אהבתי פרחים. אמרו לי לא לקטוף אותם, אבל אני די שם את זה. מחרבן אותה בקיצור. כל היום אני כותב פרחים, אני עומד לקטוף פרחים. בסדר זה. פרח שלי או פרח יד. איך אני אוהב את השיר הזה? מה שמעון? שמעון! יאללה, משמע, אתה לא יודע מה קרה לי. אתמול הלכתי בקניון. אתה רואה, נכנס לקניון, פתאום קולטת שפרה. לא, שפרה. שפרה. שונא אותך. אני אספר לך את הסיפור. היא אמרה לי שאתה לא התקבלת לאוניברסיטה. כל מה שהיא אומרת לך. חבר'ה, פרחי קצונה שלי, תעמדו בבקשה. היום אנחנו נתחיל בשיעור הראשון. זוכרים מה למדנו בטירמנות? תעשו עם היד את הדבר שלמדנו, עם יד ימין. יפה מאוד. עכשיו רגל שמאל, שיעור מספר 2, רגל שמאל.
זה בחיים לא יעבוד בצורה הזאת. אני אמרתי לכם כבר אלפי פעמים. אנחנו לא נגיע לעולם לטקס בצורה הזאת. אסור. נמוך. נמוך. גבוה. עוד גבוה. עכשיו כולכם ביחד? מעולה. רק ככה נראה. אני הולך לקרוא לשער. המפקד! כשהמפקד, אחרי שסיימנו את הטירונות ואת קורס קצינים, ועכשיו אני החלטתי שאני רוצה להיות הרמטכ"ל. חנקה, לפני זה, כדאי שתדע איך עושים למטוס. בואו תיכנסו כולם למטוס. קדימה. להתחיל, להתניע אותו! היום אתם יוצאים למשימה מאוד חשובה. אתה זוכר את תפקידך כטייס? אתה זוכר את תפקידך כנווט? אתה זוכר את תפקידך כנווט? קדימה. אני לא התכוונתי לאוניברסיטה! שונא אותה, אל תאמין לה. מה? אבל שלקחה ממני כסף סתם אני סתם הולך להרוג אותה! לא, זה לא אני כתבתי את הפרחים, זה לא אני. למשחק הבא קוראים דיבוב חיצוני. בשבילו אני צריך את בן, אלה ונדב. במשחק הבא, השחקנים שלנו לא יוכלו להוציא אפילו הגה אחד מהפה. ומי שידבר במקומם הוא נדב. גבירותיי ורבותיי, נדב יעשה את זה בעצימת עיניים. האמת אני לא אוהב את זה. לא עשה משהו גס. בשביל זה אני צריך שתתנו לי בבקשה, שתתנו לי שאיפה לחיים. שאיפה כל לא רק שלכם, סתם שאיפה שיכולה להיות שלכם. להגיע לירח. שיהיה לך מלא כסף. שיהיה לך מלא כסף, אהבתי. מה עוד? מה עוד? לגור בדירת פאר. לגור בדירת פאר לגדל זקן. לגדל זקן. יש לנו פה מוטיב, אנחנו נלך לגדל זקן. שלגיזה יהיו... לגדל זקן. בשביל זה, תנו לי בבקשה עוד דבר אחד, מקום. סתם מקום שבן אדם שרוצה לגדל זקן, אבל אפילו הזוי. מקום. איראן. דואר. אנחנו ניקח דואר. אנחנו נראה עכשיו דיבוב חיצוני בהשראת לגדל זקן בדואר. אויש, איזה כיף. אוהב לעבוד בדואר. אני ממש אוהב לעבוד בדואר. עכשיו אני אוכל לשלוח את המכתב שתמיד רציתי בחינם. לשלוח אותו אל החברה המצליחה בעולם להצמחת שיער פנים. אשת הפיס. אני אשלח אותה, ואני מקווה שהם יחזירו לי בדואר את החבילה עם דני! מה אתה עושה פה, דני? שלום! שמעון? דני, איזה כיף שבאת. אני הולך לשלוח עכשיו את הדבר הזה לחברת אשטר פרייס. אני רוצה לגדל את הזקן הגדול ביותר בעולם. אבל תראה איזה זקן יפה יש לי! אני אלמד אותך לגדל זקן, עזוב, אתה לא צריך בכלל... מה, באמת? אתה תלמד אותי לגדל זקן? ברור! תראה, דבר ראשון, אתה צריך לקחת מספריים. לוקח את המספריים פה, תעשה כמה אני אקח גם מספריים, קח גם, וקח, קחת? כן. יופי. עכשיו, תשחיז את הפרצוף שלך, תשחיז. רגע, ככה להשחיז? לא ככה. הפוך. יפה. וואו, רגע, תוך כמה זמן יצמח לי הזקן? האמת, וואלה, התקלת אותי. אני נולדתי עם זקן, זה לא בטוח. תמיד אני עושה וזה צומח לי חזרה. וואו, אוקיי.
אז לא לשלוח להם את המכתב? לא, אל תשלח, עזוב, לא צריך לכתוב, אני פשוט אשים אותו פה. רגע, שנייה, וואו, איזה כיף, חסכת לי מלא כסף. אני ממש שמח. רגע, אבל תקשיב, מה אתה חושב חסכת לי? כי חסכתי לך כסף, צריך לשלם לי. מה? אבל שמעון, דני, אני חבר שלך, אתה יודע, צריך פרנסה, הדואר פה, אני לא מקבל פה הרבה כסף. אז תשלם לי. טוב, אני אשלם לך. בסדר, אוי, אני חשבתי, אתה יודע מה? אני לא משלם לך, אני מחזיר לך את השיעור. מה זאת אומרת? אני ארוג אותך, אתה לא משלם לי. גם סלע, מתן, שירי, בן ורועי. למשחק הבא קוראים גם סלע. מה שאנחנו נראה זה 4 סצנות שונות. כל פעם סלע אחרת תייצג סיפור אחר, והם יתחלפו בדינג, והשחקנים ייקחו השראה לעצמם. תנו לי מקצוע הזוי מאוד, משהו שלא קיים אולי. חתל. מילה שאני מבין. מתקן מתקן. מתקן מה? מתגים, זה בטח מתקן מתגים. אני אקח מתקן מתגים. תנו לי משהו שיכול לפצוע אתכם בצורה ממש מבאסת. טקסי. איך? נעלי כדורגל. תנו לי את התחביב הכי הזוי שלכם. לחטט בפופיק. לחטט בפופיק, מכל האפשרויות עניים. תנו לי מילה מצחיקה. כמו פופיק למשל. שבלול. שובי! שובי! בואו נשמע את ההשראות. מתקן. נעלי כדורגל. לחטט בפופיק. שבלול. דני, ברוך בואך, איזה יופי שבאת, הרבה זמן ראיתי לך בחנות שלי. הרבה זמן. יש לי פה מתג מקולקל. תן לי רגע לראות. עכשיו. אתה יודע למה, דני? רק אצלי יש את המתגים, אני יודע, אני רואה לך על הפנים, אני מכיר אותך כבר 20 שנה. אתה צריך מתג עגול. אני מכיר טוב. אני רציתי ככה להוריד את האור, להנמיך. שנייה אחת אני מבין לך. תחזור אליי, תגיד לי, חיים. רפי, די כבר, רפי, די. מה מנחם? רפי, חלאס. מה קרה מנחם? חלאס, נמאס לי, רפי. נו מה מנחם? חלאס, כמה אני יכול לשחק בליצור נקניקים? אני לא יכול... מה זה מנחם? זה העתיד שלנו, זה העתיד שלנו. זה העתיד שלנו, כל השכונה צוחקת עליי, ליצור נקניקים, ליצור נקניקים. מה זה? עוד מה מנחם? אתה רוצה לעבור ליצור פסטרמה? תשמע, אמרו לי מקבלים נעלי כדורגל של אדיבס. אדיבס? ראיתי את לוי שגר בחרס. ראיתי אותו משהו, ככה פקקים, ככה. זה נשק. אני אומר, אני נלך, אחרי פאקר מהקוד. מה זה ליצור נקניקים? פותחים לו את הצורה, אני אומר לך. לינה, נכון שאנחנו החברות הכי טובות. נכון שאת תקבלי אותי תמיד כמו שאני, לא משנה מה אני אספר לך. דידי, כן, ברור. כאילו, את קצת מפחידה אותי לפעמים. אני חושבת מה, הפחדת אותך עם זה שאני אוהבת להרביץ לצפרדעים? כי מה שולחת את הצפרדע שלי? היא הייתה בת 2, ואני כל הזמן צריכה גם לשקר לאמא שלי. שואלת אותי, איפה הצפרדע? ואני לא רוצה להלשין עלייך. אז תקבלי את זה עם סתם משהו אפילו יותר נוראי? אולי אני אשנא אותך? דינה. אני אוהבת אותך, אני חברה הכי טובה שלי. דינה, את מצליחה? תקבלי אותי כמו שאני, גם שאני אספר לך משהו מוזר שבי? כן. ברוכה הבאה לצרפת! טוב,
מי... בטח, אבל המסעדה שלי! מה את רוצה? שבי. אז זה המנו. מה זה סושי מקולפים? לא, זה סתם, אני רוצה לתת לך את המלצת השף. עוד מעט זה יגיע. תשמע, אני מתאר שזה לא עבד, אני יודע שזה בדרך כלל זה ככה. החנות הכי טובה, המוכר הכי טוב בשוק הכרמל. מה זה? תשמע, תקשיב טוב. כסף בחזרה. תירגע עם הכסף. תירגע. עם הכסף, שלב. אני אגיד לך עוד משהו אחד, אתה יודע איך אומרים, אם נהנית, ספר לחבריך לא נהנית, אני אסגור את החשבון, לא תדאג. אללה, איזה פקקי. לא ידע מאיפה באנו. מה זה באנו להגיד? נפוץ לך משהו. זו הייתה נגיחה של אליצור נקניקים. עכשיו כולם יגידו, אליצור נקניקים יודעים לתת משחק? אמא שלי אמרה לי שאני סטטיסטית כזאת, ואולי אני בגלל זה, כי אני אוהבת ניקיון, ואני כל הזמן... שנייה, אני צריכה לשטוף ידיים. דינה. דינה. אני חושבת שאני יודעת איך אפשר לפתור את זה. מעכשיו, כל פעם שתבוא לי, אז זה אותו דבר עם כפפות. בהתחלה קצת מגור, אבל זה בסדר. כן. לא. תשמע, אני לא חושב שאף אחד ידבר על החיים בצורה הזאת. אולי זה לא היה כל כך חכם לגנוב להם את הנעליים. את רואה איזה כיף לי, את רואה? אבל זה מה שיהיה. במשחק הבא אנחנו נראה את אותה סצנה 4 פעמים. בפעם הראשונה אנחנו נראה אותה ב2 דקות, אחרי זה בדקה, בחצי דקה, ואז בפעם האחרונה להיום ב10 שניות. בואו, אנשים פה נעמדים מרוב ואני צריך שתיתנו לי משהו טוב יומיומי, דווקא משהו טוב יומיומי שקורה. גלידה, לאכול גלידה, מה עוד? סטלה? כשאומר באוניברסיטה מזהה אותי. מהר יותר בהשראת. וואי. טוב, מה העניינים? רוצה קפה אחי? תשמע, דני, זה לא... יאללה. דינה! מה, דינה, באת ידיים ריקות? לא? אתה מכיר אותי? מכיר. דינה, להוציא. מה אתם אומרים? ככה נעשה בישיבה. מה זה? תגיד לי מה אתה נולדת עכשיו? יאללה! זה מה? יאללה, ישיבה. יש לי שיעור. אקולומטיקה. שיעור מבוא לאקולומטיקה. יאללה. להכין. אתה. יאללה. יאללה, ראשון. רציתי להיות סטודנט! תירגע.